עיר שלי, מהאור. הדבר היחיד שחיזק אותי באמת זה היה האמונה. האמונה שאחזור, האמונה שאתם מתפללים בשבילי, האמונה שלא שכחתם אותי, לא אותי ולא את שאר החטופים. הרגשתי אתכם משם, את התפילות, את האהבה, את הלב של דימונה שפעם חזק. והיום כשחזרתי לראות את הפנים שלכם, את הדגלים, את החיבוק, זה ריפא לי את הלב. תודה לכל מי שהתפלל, לכל מי שקיווה, לכל מי שהאמין. תודה על קבלת הפנים החמה, על כל חיבוק, על כל דמעה של שמחה. אני גאה להיות בן העיר הזאת, עיר של אמונה, עיר של אהבה, של עם אחד. תודה דימונה, תודה מהלב. אני אוהב אתכם, את כולם. תודה על כל מה שעשיתם בשבילי, זה לא מובן לי מאליו. אני אוהב אתכם, ובעזרת השם שעם ישראל יישאר מאוחד ולא רק במלחמות. אמן. אין שום ייאוש. איזה גאווה. גלית. טוב רבותיי, מוזיקה. תודה רבה, אנחנו מתנצלים.